שהיה דבר מאוד מצוי, שהיו אופים מצות בפסח. כולם היו אופים, היו אופים בפסח. אלא מה? היום אנחנו נזהרים מאוד מאוד לא לעשות את זה. למה? כי בפסח עצמו, חמץ בפסח במשהו, ואתה, נגיד, יש לך איזה שולחן או משהו, וזה מתחיל, אתה נדבק שם קצת פירורים, הפירורים האלו מחמיצים. אז מה תעשה? תבטל את זה בתוך הפסח? זה פחות מקשיעו, תגיד. הפתרון הוא, כשעושים דבר כזה, אלה שאופים למשל מצות בערב פסח אחר חצות. אז יש להם ככה, הם עושים את זה מהר מאוד, הם שוטפים את הכלים אחרי 18 דקות, כל פעם 18 דקות, גומרים כבר אפילו לשטוף את הכלים, עושים את הכל במהירות גדולה מאוד, משתדלים למהר. עכשיו ששוטפים את הכלים, משתדלים לשטוף אותם במים עם סבון, כדי לפגום את הבצק, את השיריים של הבצק שנשאר שם. כן? כדי לפגום את זה, שלא יהיה מצב שכבר בזמן איסור החמץ, כבר יהיה לך פה חמץ. אז פעם ככה היו עושים. היו עושים בפסח עצמו, והיו משמידים את זה ככה, פוגמים את זה, פוסלים את זה מאכילת הכלב מיידית, לפני שזה יחמיץ. זה הפתרון. פעם ככה היו עושים. היום מקפידים מאוד מאוד לא לאפות בפסח עצמו מצות, בגלל כל הבעיות שיש מכל השאריות של אחרי 18 דקות.